שאתם שכיחים במהלכי העומק בגילת אסתר. והפעם אנחנו נדבר על אחד המילים מאוד דומיננטיות במגילה. אם אני מפסת אותה עובדת, היא תביא לכם את המקורות, אני מפסת שהיא לא עובדת. אז אני לא אכל את המקורות, אז אנחנו פשוט נכתוב אותם. על המילה מקרא, להיקרא, ונקראו. אז זוכרים, נעשה לכם חידות. איפה כתוב להיקרא ונקרא ומקרא? נכון, יש לנו הרבה. יפה, התחלתם. להיקרא כתוב. כן, יפה. אז בואו נתחיל. בואו נתחיל, ואחרי זה נפתח את השער, בעזרת השם, יש פה דברים גדולים. אז בואו נראה. ראשון. בדיוק, זה מאוד קשור, לגמרי. מה יהיה? כי אם חפץ בא המלך ונקראה בשם, זו הפעם הראשונה. הפעם השנייה, ויקראו סופרי המלך, ויקראו סופרי המלך, ויכתב ככל אשר ציווה, אתם זוכרים מציווה? אמן. ויקראו, נקרא, ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך, להתך מסריסי המלך. אחרי זה יפה. אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך לחצר הפנימית, אשר לא ייקרא, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך, אל החצר הפנימית, אשר לא ייקרא, חדתו. ואני לא נקראתי. נקראתי לבוא אל המלך. אחר כך, וגם למחר, מי אומר את זה כבר? וגם למחר, אני קראו לה עם המלך. ואחר כך, יפה, הזיכרונות, דברי הימים, בואו נקרא דברי המלך. ספר הזיכרונות. זיכרונות, דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. אחר כך, ויקראו סופרי המלך, עוד הפעם, אנשי קבצו מרדכי. הנה היפוך, ויקראו סופרי המלך. המלך, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי. מרדכי. אחר כך, טוב, זה האחרון, קראו למי לפורים. ימים האלה, פורים. מה, יש עוד דברים ש... נכון. גם התכתבו לי פה, זה דילגתי על זה, וקורא לפניו ככה יעשה לאיש, בין נקראים לפני המלך, בין זה לפה. וקראו לפניו. כן. כן, וקראו לפניו ככה יעשה לאיש, אשר המלך, ואחרי זה ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש, כן, אחרי זה ויקרא לפניו. לפניו ככה יעשה לאיש. שהמלך חפץ ביקרו, כן. זה טוב, זהו אני חושב. חוץ מזה יש לנו עוד את המשפט הבא, כמובן, אם מדברים על לקרוא, איזו עוד מילה קשורה? זכרו את זה מקודם. כמה מגילה, אוקיי. משהו שהוא דומה? למילה מקרא. יש לכם אומר? מקרה. איפה יש לנו מקרה? אשר קראו. מה המגילה? כל אשר, כן, זה... כל אשר קראו. נכון? כל אשר קראו. קראו. המדע שאומר קראו, בן בנו של קראו, שככה בדרך וכו'. אוקיי, זה המפה. עכשיו לקרוא את המפה. טוב, יש פה, אפשר לחלק את כל הקריאות האלה לשני חלקים. חלק אחד,
שבעצם מדבר על משהו שנפעל, נקרא, נקרא זה וזה נפעל. למשל, ויקראו סופרי המלך, הם נפעלים. אשר כל אשר ייקרא, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך, לצאת הפנימית, אשר לא ייקרא. לא ייקרא, נפעל. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, נפעל. קראו, נפעל. ספר הזאת ספרי ימים, והוא נקראים, נפעל. ויקרא, אקטיבי. ויקראו, נפעל. קראו, פועל. ויקראו. אז יש לנו פה. פה יש. יש פה, יש פה. יש פה גם יוזם. יש עוד פעם אחת יוזם. מה זה? ותקרא אסתר לאתך, כן, זה גם יוזם. ותקרא אסתר לאתך. פה, ותקרא אסתר לאתך, הנה. אז יש לנו פה בעצם יוזמה לקרוא, ויש פה נקרא. רק נקרא. כן. כן, עכשיו, בואו נראה מה קורה פה בעצם. קורה. יכול להיות, מנסתם שזה קשור, אבל זה לא בתוך המהלך הזה. אולי בזכות הציבור פתח פה עוד דברים חדשים. קודם כל יש פה משפט. המשפט הזה, אני אגיד משהו באחד הכללים הפנימיים, בלימוד, זה שלפעמים, בתוך כל המון המון דברים, יש איזה משפט אחד שהוא כאילו פותח איזה צער, כמו איזה כותרת, כמו איזה משפט שמספר סיפור. יש הרבה דברים, אבל המשפט הזה הוא בעצם מגלה את הסוד. אתם יודעים מה אני אומר? לפי כל משפטים כאלה, אתם יודעים, תוך את שלוש מילים האלה, יש פה דיבור, יש פה סיפור, הנה שלוש מילים, הם בעצם סיפורים, כל הסיפור כולו. נכון? יש דברים כאלה. אז זה הפה. כי אם חפץ בא המלך ונקרא בשם. זאת אומרת, מי שנקרא בשם, מה זה אומר? חפץ בא המלך. להיקרא ביטוי לרצון של המלך. עכשיו קובעים במגילת אסתר, אחד הכללים הידועים, היסודיים, לימדו אותנו חז"ל, שתמיד המלך, אם לא כתוב מלך אחשוורוש, תמיד זה דו משמעות. מלך עליון, מלך תחתון, נכון? זה אנחנו חוקים מהמדרש. כל שכתוב המלך סתם, זה גם למטה, גם למעלה. שכתוב מלך אחשוורוש, זה המלך אחשוורוש. כלל ידוע. אז לכן תמיד במגילת אסתר, אנחנו מקשיבים, הקשבה כפולה, לרעיון הזה, לאמירה הזאת, המלך. אז פה, כי חפץ בא המלך, הפשט, חשברוש, עידוד, חפץ בא המלך ונקרא בשם. תוך מישהו נקרא, חפץ בא המלך. טוב, אם זה הכותרת, אם זה הסוד, אם זה הגרעין, אם זה אלומת האור, אז בואו נראה. ודבר ראשון, אחרי שקיבלנו את העיקרון הזה והבנו אותו, הפשט זה כוונה ושתי והכל, אבל כאילו מחפשים מלכה, הפשט זה מחפשים מלכה, אבל והעיקרו סופרי המלך, והיכתב ככל אשר ציווה המן. זאת אומרת, במי חפץ המלך? במן. המלך אחשוורוש בפשט, וגם המלך העליון, הוא רוצה את הגזירה, יש פה גזירה. יש פה גזירה של גזירה, זה לא רק דבר שבא מלמטה, זה דבר שבא מלמעלה. עכשיו יש פה פסוק, ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך, שלח את מרדכי, זה, נשים את זה בינתיים בצד, אחרי זה נחזור את זה. בסדר? אם אני שכחתי, תחזירו אותי. נעבור לפה. בא מרדכי ואומר לאסתר, את צריכה לבוא אל המלך, להתחנן מלפניו על העם, ממשורת הנפש. מה היא אומרת לו? ואני לא נקראתי לבוא אל המלך. זה 30 יום. יש לנו כלל. חפץ המלך ונקרא בשם, ואני לא נקראתי. במילים אחרות, יש פה בעיה עמוקה. אם אני הייתי קרובה אל המלך, ניחא, הייתי כבר משתמשת בקשר. עכשיו לא. מה נסתר? מה נסתר? יש פה ריחוק של ישראל מריבונו העולם. יש פה ריחוק. וגם אני כלולה בתוך הריחוק הזה. אתה רוצה שאני אקרב אל המלך, העליון? אני רחוקה. אני רחוקה. 30 יום אגב, זה חודש שלם. בדרך כלל בחודש, אומר להיות פעם אחת בחודש, לבנה, מחזור הלבנה, מחזור של ישראל, לפחות נקודה אחת של קשר. לא, 30 יום, כאילו, יש פה איום, יש פה באמת חשש. אז אומרת, איך אני יכול לבוא? איך אני יכול לבוא? ואז מרדכי אומר לה, אל תדמי בית המלך להימלט. מרדכי מבטא אמונה בלתי מעורערת.
איזו עוצמה אדירה של אמונה שהתחילה בלא יחב ולא יסתחווה, כמו שאמרנו בבוקר, והמשיכה, אני תקור כל המשפטים האלה, תמיד אני, וואו, איזה משפטים. אם לא, רווח והצלה יעמוד, לא יודעים, מקום אחר, אין דבר כזה עם ישראל, משמעת, אין. ואת עובדי, איזה משפט. מה פרוש מקום אחר, שאנחנו רגילים לחשוב, חושבים שעולם הזה, יש דרך, נכון, אסתר? זו הדרך, ואין בלתה. ואם תסרב, היא תפיל את כל העם היהודי, נכון? כך אנחנו חושבים, אומר, לא, לא. מקום אחר, איך יכול להיות מקום אחר? איך? יכול להיות. הרבה דרכים למקום. זה כלל חשוב מאוד. הרבה דרכים למקום. אנחנו חושבים שאנחנו בדיוק יודעים תלו דרכים. מי יודע, אני יודע, הגעת למלכות. ברור, הגעת למלכות, ואתי לקח. עכשיו, כמעט רואה אופן, זה ברור שזה ככה. מי יודע? אם תלכי, אז תלכי, אם לא, הרבה דרכים למקום, איזה משהו למקום אחר? מה המקום אחר? מה? זה מלכה חדשה? מה יהיה? מה אני יודע? יש לכם מהמקום. קודה שלא הייתה שם המון, אין דבר כזה שם מסתבר בשמן. כן. יכול להיות שיהיה פוגרום ענקי. פוגרום, יכול להיות, אז הוא נאבק, אבל אין דבר כזה שם מסתבר בשמן 100%. כי לא הייתה שם המון, לחצו לעזוב שבוע, ששם נשבע. משהו מהרווח נותר רק ביחס לזה שלא יהיה שבודה מוחלטת. נכון, אבל ממילא, הגזירה הזאת כמו שהיא לא תתקיים. איך בדיוק מה יהיה, לא יודע, לכן צריך להיאבק בכל הכוח, אבל הגזירה כפי שהיא לא תצא לפועל. לא יעזור. יכול להיות גם שפה עוד יותר, עוד הרגע של רוח הקודש, כותב, כתוב על הגמרא מסכת ברכות, הגמרא אומרת, הלל הזקן, שהיה בא בעיר, ושמע כל צווחה בעיר, אמר, מובטח על אישה זה בתוך ביתי. ועליו הכתוב אומר, השם יש לנכון בבטוח, בשמוע רע לא עירה, נכון לו בבטוח בהשם. ואני, מי שנכון בבטוח בהשם, שמוע רע לא עירה. שואלים, מה, לא יכול שיש מה, חלילה דברים את הצדיקים, מה, לא שמענו, לא ראינו. אומר הבן אברהם בן הרמב״ם, וגם החזון איש בספרו אמונה וביטחון, אומר שנכון שבדרך כלל הביטחון, זה לדעת שהכל יהיה טובה, יש בעל הבית, לא יודע מה יהיה או לא, הכל יהיה טובה. אבל אומר, לפעמים יש רוח קודש, רוח קדוש שמתלבש בצדיקים, שמבשר להם שזה לא בתוך ביתם. זה דרגת רוח הקודש, זה לא דרגה רגילה. זה דרגה עילאית של התעוררות רוחנית, ששם ככה זה. יכול להיות שגם זה היה פה. לא רק כמו שהסברתי מקודם, אלא מין הערה פנימית עליונה. המקובלים מדברים על זה שמרדכי, זה היה שלב של, כמו שינה, כמו ריחוק של המלכה מהמלך, בשביל שהמלכה תיבנה, ולמלכה יש קשר, המלך הזה קשר כמו אדם וחווה, אז לחווה עכשיו נבנית על ידי הקדוש ברוך הוא. כלומר, יש פה איזה קשר של האישה, אז המקובלים מדברים על מרדכי היהודי כמבטא את ההערה של הבורא בגלות. הוא ההערה, הוא הקשר. הוא מבטא ביטחון כל כך גדול, כי הוא בעצמו המבטא את הקשר של בורא עולם לעמו דרכו. אז מי שמרגיש בתוך תוכו את הקשר הזה, אז הוא יכול להגיד חד משמעי, לא צריך לעשות תשובה, צריך לעשות הכל, אבל זה בהיר לו, זה בהיר בתוך מהנשמה שלו, זה בהיר כשמש. מה שאני אומר עכשיו זה קשור למרחבים של הרוח הקודש, כאילו. זה וזה וזה וזה. הלאה. אומר לה המלך, אומר לה מרדכי, תלכי אל המלך, אומרת, לא נקראתי לבוא אל השם יום. אני לא נקראתי לבוא אל המלך. אומר לה מרדכי, תלכי, למרות זאת תלכי. ופה קורה מהפך במגילה. משהו מאוד מאוד משמעותי. פעם ראשונה, שמי שלא נקרא אל המלך, מגיע אל המלך. אבל זה סותר את המשפט הזה. כי אם חפץ בה המלך, ונקרא בשם. בפשט, תחשבו על זה, בפשט הרי רק לפני כמה זמן הייתה איזה מלכה, שחשבה שהיא עצמאית, ושהיא קובעת מה יקרה, וזהו, הלכה. מכירים את החשורות, שמנים היטב, שזה בסדר בשבילו, זה לא סוף העולם. הוא יקבץ לו עוד שנית, יש שלישית. זה בסדר, נכון? אז זה לא, אחרי אותו להמית, כולל המלכה. אז זאת אומרת, יש פה מסירות נפש עצומה של אסתר. יודעת, לא נקראתי לבוא למלך. וחבר נקרא בשם, זה אמרתי בפשט, בפנימיות, עכשיו בפנימיות תראו את העניין, זה עומק ה... לא חפץ, היא אומרת, לא חפץ מי המלך, מה אני אעשה? מה אומר לה מרדכי? תלכי למרות זאת. מה בעצם אומר לה? אומר לה, תלכי, ובטוח המלך העליון ירצה בך. כלומר, צריך תשובה ותפילה, נדבר על זה עוד מעט, אבל... מה, זה נקרא בסוד, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק יבטל. או זה גוזר, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא עושה. אבל יש את הפשוט יסור, שאני גוזר גזירה והצדיק מבטלה. נכון, נברך המדוסה, אבל נכון, אני המעגל. שאני גוזר גזירה והצדיק מבטלה. אני אשאל לכם, איך זה יכול לדבר כזה? שנייה, קודם כל השאלה. איך יכול לדבר כזה? הרי
אם זה רצון השם, מה פתאום שהצדיק יוותר רצון השם? מה אתה, אתה יותר גדול, אתה יותר חזק מאלוהים, אתה מבין יותר טוב את המציאות מבורא עולם? מה הסיפור הזה? על כוכך, על כוכך, הצדיק מבטא את הרצון היותר פנימי של בורא עולם. רק זה צריך לבוא דרכו. זה צריך לבוא דרך הצדיק. הצדיק הוא שותף של הבורא בארץ פה. הבורא רוצה שהצדיק יבטל את הגזרה. אבל זה צריך לבוא מהצדיק. הוא רק רומז לו, יכול לרמוז לו, ואתה עניך לי. אשר רבנו, כתוב בזוהר, בתש בו, נקד לו. אתה לא שם לב. לא, ואתה עניך לי, כאילו. אתה לא איזה רמז. תבין מה אני אומר לך. אני לא יכול להגיד את זה בפירוש, כי אז אני גוזר גזרה. תבין לעניין, רואי ישראל אמיתיים, לא מבינים שכמו שאבא שקוצף על בנו, כמו למדרשים, אבא שקצף על בנו, מלך שקצף על אשתו, תמיד השושבין, או הבן, או המחנך, הוא מבין שבתוך תוכו אבא בנו, וחפץ בו, רק עכשיו, הוא גוזר גזרה. אז מה עושה צדיק? הוא עושה פעולות פנימיות, בתפילות, ובתשובות, ובתוצקות, שהן מעוררות את הרצון הפנימי של המלך. אז פה זה חידוש עצום. שלמרות שבפשט לא חפץ בה המלך, והיא לא נקראה, היא עושה פעולה שסותרת את כל מהלך המגילה עד עכשיו, שסותרת את הכותרת של המגילה, שסותרת את הרעיון הזה של להיקרא, והיא יוזמת מהלך הפוך של לבוא, גם לי שהיא נקראת במסירות הנפש שלה. אבל היא אומרת, היא לא הולכת ככה. צריך לעשות עבודה. עבודה רוחנית, וצומו עליי, ואל תאכלו, ואל תשתו שלושת ימים. צום, שלושה ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי הצום כן. תחשבו, צום, שלושה ימים, זה תשובה, זה תפילה, זה מסירות נפש רוחנית, קודם כל, תיקון, ניקוי, חיבור. ככה בימי למלך, אחרי שהזדקחת והתנקדת ונטהרת, עכשיו אפשר לבוא למלך. למה? מה זה שדיבר על זה? פעם השנייה. נכון? נכון? כי היא אומרת, אני צריכה כוחות, צריכה זכויות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן, רצית, שם. לא הבנתי איך הצדיק הרב אמר שהצדיק מבטא את עומק הרצון של הקדוש ברוך הוא. ברור. זה אמרתי, אבל הקדוש ברוך הוא, אז למה שהקדוש ברוך הוא לא עושה ישר את עומק הרצון שלו? כי צריך תיקון. המציאות צריכה להיות מתוקנת. למה אבא אומר לבן שלו, עכשיו אין לך איזה עונש, למה? כי צריך תיקון. הוא היה פה מעשה לא בסדר, הוא צריך תיקון, צריך חינוך, הוא צריך עיבוד, הוא צריך תשובה, הוא צריך תיקון. מה זה עוזר של הצדיק? בשני צורות. א', הצדיק הוא הנציג המזוכח של העם. והוא בא, זה מצאתי חן בעיניך המלך, איך אסתר באה? היא אומרת, אני באה במסירות, והיא נושאת חן בעיניו. היא מעוררת באיציותה, למה הצדיק יכול לפעול? כי הוא מוצא חן בעיני המלך באופן אישי. והוא עושה רצונו של המלך כל הימים. אז הוא מחובר למלך כל הזמן. הוא אהבו של מלך ואהובו של מלך. אז המלך רואה אותו נפתח, כלומר שאל, כן, נפתחו השערים. והוא אומר, אני העם היהודי. אל תסתכל על החוץ, תסתכל על הפנים. אז עצם הקרבה של הצדיק לבורא כאישי, אבל כמייצג בעצם את העם היהודי, פותחת שערי. זה דבר אחד. דבר שני, פה בהקשר הזה ואתם עושים תשובה. גוזרים תענית, מתאספים, שמים בתשובה. כל מי שאכל במשתה, הכל הלך בשלושה ימים האלה. הכל מתנקה, הכל צום שלושה ימים. זה תשובה בעולם, אבל בסוף אנחנו לא רוצים תשובה, רוצים תיקון. אז יש פה, זה מה שאומרת אסתר. שומו עליי, ואל תאכלו, ואל תשתו שלושת ימים. הוא הולך לעשות תשובה, וזקזק הגדולה הוא מרק, קרא את בגדיו. הוא לא הולך לישון. הוא עורר את העם בתשובה, זו תשובה, זו תיקון. אז הצדיק יכול לבטל בגזרה רק אם בא ביחד עם זו תשובה? בדרך כלל, זה לא כל כך מדעי ופשוט, כמו שאתה כאילו, כך. אלא זה הכיוונים שאיתם עובדים. מסתכל גם מסכת תענית, גזרו תענית, התפלא אליו לפני הטבע, זה נענה, זה לא נענה. למה גזר תענית? גזר תענית. נתנו פעם שיעור לפני שנתיים, שלוש, ארוך, אלכוהול, סוגת תענית ועני וזוכים על זה, תענית אסתר, כל מסכת תענית, מהלך הגשמים, אני זוכר, אפשר לחזור. כן. לקרוא רק כמו שמורדי, אז הפעם מורדכי לא בנה דווקא על התשובה, הוא אמר לאסתר בכל מקרה לבוא, והיא ביקשה שעשו אותם תשובה. נכון,
אבל קודם כל גם הוא... גם, אבל מצד שני הוא זרק זקה גדולה ומרה, הוא קרא את בגדיו, הוא לא הלך רגיל בעדנות, יש ביטחון, נגמר הסיפור, הכל רגיל, לא? קרא את בגדיו, הלך ברחוב העיר, זרק זקה גדולה ומרה, אסתר שולחת לו, שלח לו להלביש בגדים ולא קיבל, ולא קיבל, ואני שולחת את התח, מסרסי המלך, מה זה, מה זה? הוא לא היה ביטחון, גמר לו, אני בטוח לא עושה, מה זה צעקות, וזה הכל, וקורא את בגדיו, מורה את הכל לתפילות, וחזל אמרו, מדרשים, שאסף את כל תקות של בית רבן, ועשו תפילות המוניות, עולמות שלמים. במגילה כתוב מה שהיא אומרת בדיוק, אבל גם מרדכי פה פועל פעולות רוחניות משמעותיות. אנחנו ממשיכים, אז... אבל זה לא מבינה כאילו שיש בעיה, זה לא מה? היא לא מבינה... היא לא שמעה בכלל על הגזרה. היא לא שמעה, יש בית... תשמע, זה לא כמו היום שאינטרנט. תוך שנייה אתה יודע מה קורה בכל העולם. יש גזרה, פרסמה, היא בכלל בית המלכות, לא יודעים שהיא יהודיה. זה לא שם להראות, אנחנו מספרים לך על העם שלך, אף אחד לא יודע שהיא יהודיה. זה סוד. אז פתאום היא שומעת, מה זה, הקוד, או לא, מה, פתאום מספר לה, מה זה ועל מה זה, שציבה, והגיד לה, מה זה ועל מה זה, וגם הצד הפיזי וגם הצד הרוחני. מה זה ועל מה זה. מה זה זה, מה הגזרה, מה הבעיה, מה קרה, ועל מה זה, זה מה השורש, מה הסיבה הפנימית. מרדכי אומר לה, מה זה ועל מה זה. אז אני אמרו, יש לבוא דברי תורה, שגם זה כתוב. ואז באמת אסתר מגיעה, והמלך מושיט לה את שרביט הזהב. זה, היא מעוררת את הרצון הפנימי, היא לא באה בכוח. זה לא התיחה דברים כלפי מעלה. זה בתחנונים. תחנונים מדבר רש. אם מצאתי חן בעיניך, ולמעלה מלך טוב. הוא מושיט לה את השרביט, ואז היא הקמה, ונוגעת בראש השרביט. מצאה חן בעיניו. באמת נפתחו השערים הפנימיים העליונים, נפתחו. אלא מה? שלמרות שעכשיו ברגע זה קרה מהפך הפנימי, שבעצם ברגע שהאסתר נשא חן בעיניו, אז בפשט, אחשוורוש ואסתר עכשיו מתחברים, והיא כבר זאת שמשפיעה לאחשוורוש ולא המן. ובעומק הפנימי הנסתר מול בורא עולם, אז גם מתחש פה, עכשיו מתחש הקרבה. הוא מצא חן בעיניו של השברית הזהב וחצר הפנימית, שזה עניין פנימי של כמו קודש הקודשים, השאלה את השרביט, אז חצר הפנימית, זה האופטימי ביותר, אז קרה פה אירוע מבחינה רוחנית של מצא חן בעיניו. שאם, למרות שלא נקרא לה הולך ב-30 יום, אבל עכשיו, אחרי היוזמה של אסתר, הוא קרא לה דרך השרביט, וכבר חפץ בה המלך. לכן, אם טובה ואני בעיניו, וחפץ, וזה. פה, בנקודה הזאת, קרה את מבחינה רוחנית, וגם פוליטית, איתך שם מהפך. פה הנקודה, פה הסוד, פה השורש. יש הרבה, בהרבה פנים של המגילה, אפשר לשים נקודות אחרות. היא כבר אומרת, מה חייבים לקרוא במגילה? ארבע דעות, עליי להוא, זה, זאת אומרת, יש הרבה פנים. אז אני עכשיו בפן הזה, הולך. ואז מה קורה? מה שקורה עכשיו זה תהליך מאוד עמוק. הרי בעצם מבפנים המלך כבר חפץ באסתר. מבחוץ הוא עדיין חפץ באמן. הגזרה עדיין נמצאת, הכל עומד. מה אסתר עושה? אסתר לא ישר מבקשת מהמלך, בוא דיברו את הגזרה. הוא אומר לך, מה את רוצה? את רצי המלך? לא, מה היא אומרת? תקרא את המן, תביא את המן. מה היא בעצם עושה? היא הולכת מבחוץ עם המן. אבל מבפנים זה הפוך. זה מהלך מאוד מאוד מתוחכם. 12 סיבות אומרת הגמרא. אחת הסיבות אולי הרגיש המקום עשה לנו נס. זאת אומרת, היא בעצם מבחוץ מזמינה את המן מבפנים, ואז, אבל מה היא מרוויחה מזה? שעכשיו מי שולט על המן, כבר עכשיו, היא קוראת לו והוא בא. עכשיו היא קוראת למן. והוא בא, הוא קראו לה עם המלך, המן נקרא על ידה. והוא מגיע, והוא רוצה לבוא, והוא עושה את זה ברצון, הוא לא רואה אותה כאויבת. רואה אותה כאויבת, אז מבחינתו, את אומרת, אני מגיע. ואז מתהפך העסק. ויש פה, אני אומר, הלכתה בדרכיו. מה זה הלכתה בדרכיו? רק הפוך. הלכתה בדרכיו, כמו שהבורא עולם, שגזר את הגזרה, לא עשה, אלא לפנים, ככה אומרת הגמרא. הם לא עשו. נכון, זאת אומרת, הגמרא, הגמרא במגילה אומרת, למה נגזרה גזרה? שאכלו סלו של אחשוורוש, אם ככה, שבשושן שעבדו כולם יעבדו. אמר להם, יש לחבו לצלם, אמר להם, כן יעבדו, אמר לה שיש מסע פנים של הדבר, אמר לה לא. הם עשו אלא לפנים מבחוץ, אבל הוא עשה מבחוץ, נכון? זאת אומרת, יש פה פער בין הפנים לחוץ. יש פה איזה בין תהליך שהוא מבחוץ, שהוא בא לעורר משהו פנימי, נכון? הפוך. והנה אסתר, דרך מרדכי, מגלת הפנים, נכון? מתחילה לגלות הפנים, את הפנימיות של הפנים. עכשיו אסתר הולכת בדרכי השם.
והיא מזמינה את אמן, כלומר, מבחוץ, היא מראה פנים לאמן, אבל מבפנים, הפוך לגמרי. מה? מבפנים. אז זה הלכתה בדרכיו. מה הוא רק לפנים? גם היא עושה לפנים, רק הפוך. זה תהליך עמוק. מה ראתה אסתר? מה ראתה אסתר? אז הוא אומר לה, וגם למחר, אני קראו להם המלך, הוא מספר, כבוד אושרו ורובנה וגידלו המלך והכל והכל והכל, והנה, וגם למחר אני קראו להם המלך, וזה, וגם הוא אומר, אני קראו, אני נפעל. ועכשיו, בין לבין, בין, הוא זורד, בינתיים אמן רואה את מרדכי, והוא כועס, כן? ויש עץ גבוה, 50 אמה, עשו את העץ, זריזים, 50 אמה, עבדו קשה, בבוקר, מול המלך, תלו עליו. מה קורה בלילה, בין שהוא רוצה לתלות את מרדכי על העץ 50 אמה, בין המשתי הראשון, המשתי השני, בלילה הוא. אירוע מאוד מאוד משמעותי, מה קורה? שימו למה קורה בלילה הוא. בלילה הוא, רואים ספר הזיכרונות, דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. מה זה ספר הזיכרונות, דברי הימים? בפשט. בפשט, מה זה בפשט? בפשט... תיעוד של כל מיני דברים שקרו. ומה ראו שם בספר דברי הימים? מה גילו? את מה שמרדכי... שמרדכי דיבר טוב על המלך. שמרדכי ואסתר בעצם נאמנים למלך, ורוצים את טובו ואת מלכותו. כן? זה... ואם הלילה הוא מתחיל לחשוש, מה קורה פה? יש פה מזימות, יש פה מרקחת, יש פה בעיות. נכון? מה שגמר אומרת. אז הוא אומר, רגע, אז בוא נקרא, בוא נראה מי נאמן, מי לא נאמן. אז מה רואים? הנה, מי הנאמן לי? מי רוצה את טובתי? מרדכי ואסתר, ולא רק רוצה את טובתי, הרי עד עכשיו לא נעשה שום גמול. היא נתן איזשהו גמול, למרדכי לא נתן שום גמול. והוא רוצה את טובתי, ואסתר רוצה את טובתי. זאת אומרת, מי נאמן לי באמת? זה לא שאתה, אתה מקבל פרס. מי שיעשה זה יקבל פרס. איזה פרס? מבינים? יעיפים. מה אתמול היה איזה התוועדות? ושזה שעקום, שיכול. עכשיו, אז בעצם, אז ספר דברי הימים מסבירים, דרך זה שהם נקראים, מי באמת רוצה, מי באמת קרוב למלך, מי באמת שייך למלך, בפשט הסברם, שבה פנימיות. פנימיות זה הצדיקים, מרדכי ואסתר, כל, מה הם עשו כל החיים? ולא רק הם, כל הדורות של עם ישראל, הרי יש פה גזירה להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים. בואו נסתכל על ההיסטוריה, נראה מה היה. רואים את האבות הקדושים, את עם ישראל, דוד המלך, עם ישראל, יש היסטוריה שלמה מחובר לבורא עולם. רוצה, שייך, חפץ. נכון, לא תמיד, אבל בשורשו זה משהו. ומרדכי ואסתר, צדיקי ישראל, כמלכי ישראל, כבתים וצדיקי ישראל, הם שם. הספר הזיכרונות, דברי הימים, זה בעצם כל דברי הימים הישראליים. כמו שחזן אומרים, שהלך למשה רבנו, והלך לעבוד, ואליהו, ומרדכי מעורר את כל הרחמים, כל ההיסטוריה שלנו. וגם הוא בעצמו, כל ימיו. זה לא סתם צדיק גודל שמחו מקיים. איך הוא צדיק? כי כל מה הוא עושה רצון השם. הוא פרסם את האמרה שהמופת הגדול, זה אדמור גדול שעושה מופתים, ושמחו כזה גבור ובטלה. עבדוק מה תמיד אומר את זה, ואני גם עמוד לפניו, שהמופת הגדול הוא שהצדיק עושה מה שהשם רוצה, מה שהשם גוזר. איש מופת זה לא רק איש שמצליח לבטל את הגזרה של הבורא, אלא הפוך. שהוא, המופת שלו, שהוא עושה מה שהשם רוצה. אממה, מי שמגיע לדרגה הזאת באמת ובתמים, אז גם הפוך קורה. ואז כשהוא רוצה, כשהוא קורא למלך, המלך נענה. זה, שימו לב, מה בעצם בפנימיות המהלך של אסתר? זה אם עד עכשיו הכל נקרא, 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 פה היא קוראת למלך. ואז המלך נענה. הצדיק קורא. המלך נענה, הוא קורא בתפילה. נכון? זה מה שקורה בעצם. אני כבר ארמוז פה שלקרוא, לקרוא בתפילה, לקרוא בתענית, זה בדיוק הפוך ממקרה קרה. אם אתה שקורה משהו, אז אם זה מקרה קרה, אז אף אחד לא מתפלל. מקרה קרה, נקרא של עולם. אומר הרמב״ם, מכירים את הרמב״ם, נכון? אומר הרמב״ם שמי שקורא צרה לציבור, אז אל תגיד מדרכו של עולם, זה דרך אכזרי. צריך לעשות בתשובה ותעניות ותפילות, כך אומר הרמב״ם. זאת אומרת, זה לא מקרה קרה, אלא תפילה. וזה בעצם שהצדיק קורא למלך. אם כל המגילה זה שמלך קורא לצדיק, פה הצדיק קורא למלך. המלך נענה. בסדר? ואז דיברנו שמה נקרא, דיברנו ספר הזיכרונות, נקראו לפני המלך, שזה בעצם הסיבה שהמלך הולך עם מרדכי ואסתר ולא עם אמן. יש או מרדכי או אמן, נכון? זה האירוע. מרדכי או אמן. מה המלך הולך, למה המלך הולך עם מרדכי? ולספר הזיכרונות, הימים, כל לפני המלך. שדיבר טוב על המלך, כל הימים, כל הזמנים, כל הדרכים. אז מי עומד מול מי? זה
ואז אומר אמן, אומר, מגיע אמן אל בית המלך, הנה אמן, אבל למי יחפוץ המלך לעשות עיקר, למה שחפץ בעיקרו? למי אשר, מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? מה יעשה? אמן מדבר, אבל הולך לסלם מרדכי. עכשיו שימו לב, זה יפה, פה זה אם חפץ בא המלך. פה, האישה, פה האיש אשר חפץ בא המלך. מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? זה שהאישה שהמלך חפץ בה, ויש האיש שהמלך חפץ בו. אם עד עכשיו ראינו בעצם שהמלך חפץ באסתר, עכשיו אנחנו רואים שהוא חפץ גם למרדכי. כי זה נקל, כי עכשיו עד עכשיו, כאילו במשתה הראשון, המלך חפץ באסתר, גם בשרביט. לא, בלי שבתחילה לא חפץ בה, דרך הפעולה שהיא עשתה חפץ בה. אבל מרדכי אנחנו לא יודעים, הוא יוזם, אנחנו לא יודעים מה איתו. ואז מתגלה דרך הלילה, שני הצדים, הוא נקל לפני המלך, מרדכי שדיבר טוב על המלך וכו' וכו', ואז המלך נהיה חפץ לא רק באסתר אלא גם למרדכי. ואז כאשר יש ויכוח מרדכי לאמן, אומר לו, אתה חושב שזה אתה? מה אתה עושה למרדכי? תה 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 תה. וקראו לפניו, ככה יצא לאיש, ואשר המלך חפץ בעיקרו, הנה, חזרנו לכותרת של המלך. עכשיו אנחנו, זה כאילו פעם שנייה הכותרת. עכשיו המלך חפץ בעיקרו של מרדכי. ואז מה עושים? הוא אומר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאשר המלך חפץ בעיקרו. ואמן, מה עושה אמן? אמן באופן אקטיבי, הוא זה שקורא. אז כתוב, שאמן הלך, יצא אבל וחפוי ראש אחרי זה, נכון? אבל על ביתו וחפוי ראש, מה שראה לו לפי הדרשה ששפך עליו, יש של שפחית, אבל אני אסביר עוד דבר. אבל וחפוי ראש, זה אבל ששנו נפשו, שהוא רצה לבקש מהמלך להודות על עץ 50, מה קרה לו? על הסוס! תרתי משמע, הוא על הסוס. זה אבל, וחפוי ראש מה? שהוא זה שמעלה אותו על הסוס, והוא זה שקורא לפניו, כך יעשה לאיש. הגמרא יפה, יפה, מעלה את המדרש. למרדכי, יש הרבה מרדכי, יהודי, יש הרבה יהודי, מה? ניתן לו איזה כפר, לא, לא, אתה תעשה. אחרי זה עם הספר והבלן, ואיזה שהוא דרך עליו, וכל הסיפור הזה. עולם, נכון? רק מה הנקודה? הנקודה היא שהוא אומר לו, אתה תעשה. וזה חפוי, זה הבושה. חפוי ראש, זה הבושה שלו, שהוא זה שקרא, קרא עם א', קוף רש א', הוא גם קרא, כן, אבל קרא, לפני מרדכי, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. מה זה אומר? שהוא זה שמביא, שהוא פועל את זה, הוא זה שפועל את זה, בפנימיות העניינים. הוא זה שגרם, שבסוף זה מה שיצא. רד בלעדיו, יכול להיות שהמלך היה מתעורר עוד איזה 20 שנה, להגיד שהוא לא עשה שום דבר למרדכי. בעקבות כל האירועים, בעקבות כל התהליכים שהמן הניעה, אז הוא זה שקורא, ככה יעשה לאיש. ואחר כך, מגיעים ויקראו סופרי המלך. עוד הפעם, חוזרים, מולה ויקראו סופרי המלך. עכשיו מרדכי, מרדכי יגיע לפני המלך, והמן נופל על המיטה וכו', והורגים את המן, וכו', מרדכי בא לפני המלך, יגיד אסתר מה עולה, ואומרים לו, בוא תבטל את הגזרה, ואז גוזרים את הגזרה, את הגרות החדשות, ויקראו סופרי המלך, כמו פה, ככל שזה מרדכי. כי במי חפץ המלך? למרדכי, ובאסתר. אז אנחנו יודעים מהמגילה, בהתחלה לא ככה, אחר כך, אנחנו יודעים שזה, ככה זה עובד. ואז, ויקראו סופרים של מרדכי, ואז קראו להם לפורים. בוא נסביר למשפט הזה, מה זה קורה לפורים. עכשיו, אם נתעמק, אנחנו בעצם נגלה דבר גדול. יש פה הרי, אמרנו, נקרא כסביל וקורא כפעיל. הנקרא הסביל, זה בעצם התהליך שבורא העולם פועל במציאות. אתה נקרא, נקרא פה, נקרא פה, נקרא לגזרה, נקרא לתיקון. כל המושג הזה להיקרא, זה שמישהו קרא לך, אז אתה נקרא. כי אם חפץ והמלך ונקרא בשם, על ידי מי? על ידי המלך. אז אם אתה נקרא בשם, אז מה זה אומר? מה זה אומר? אם אתה נקרא בשם, אז מה זה אומר? שמישהו קרא לך. אם אתה נקרא, זה אומר שמישהו קרא, נכון? אם אתה נקרא בשם, זה אומר שהמלך חפץ לך וקרא לך. המלך קרא לך. אתה לא סתם נקרא, המלך קרא לך, נכון? זה המשמעות של נקרא. זה כאילו הפעולות הסבילות של האדם, שזה בעצם הפעולות האקטיביות, נקרא לזה של בורא עולם. וכשאתה קורא, אז זה הפעולה האנושית. כאשר אתה קורא, אז שאתה קורא, זה הצד שלך. כשאתה נקרא, זה הצד שלו. הבנתם? כשאדם קורא, זה הצד האנושי של הפעולה במציאות.
כשאדם נקרא, זה הצד האלוהי של הפעולה במציאות. והחיבור הזה בין האלוהי לאנושי, זה הסיפור. זה הסיפור. עכשיו, איך אפשר לחצוץ בין האלוהי לאנושי? איך לבוא ולומר, איך חוצצים בין האלוהי לאנושי? איך? אומרים שהנקרא הוא מקרה. כשאתה אומר, אני נקראתי, לא נקראתי, אני באתי, אני רוצה, מה זאת אומרת נקראתי? מישהו, המלך קרא לי, זה קרא לי, מלא אנשים, מלא דברים, מה אתה רוצה? זה איפה, איפה מלכו של עולם? נכון? כאשר את, מה חוצץ בין הנקרא לקורא? אתה יודעים מה חוצץ? המקרה. המקרה, שקרה הוא המקרה, הוא זה שחוצץ בין הנקרא לקורא, נכון? כשאתה אומר, המקרה קרה, וכל החידוש הוא לא, זה לא מקרה קרה, זה לא נקרא, יש קורא. אם נקרא בשם, סימן, שחפץ, יש פה מלך אקטיבי, שהוא קורא, הוא מוביל תהליכים, ומגלגל את כל הסיפור. אז כל עניינו של המן לבוא ולחצוץ בין הקורא לנקרא. ולומר, מקרה קרה. כל מהלך התשובה של מרדכי ואסתר, הכל המהלך הפנימי, הוא, זה לא מקרה קרה. על מה זה ועל מה זה, יש סיבות. צריך לעשות בתשובה, צריך להתחבר מחדש, ואז חפץ בא המלך. עכשיו, הרעיון הזה, להגיד מקרה קרה, זה לא רק התבטא בזה שהמן אמר אשר קרה הוא, בין מה שקרה בדרך. לא. זה התבטא בעוד דרך עוד יותר חזקה, ועוד יותר מובהקת, ועוד יותר מרכז של פורים. מה? איך אנחנו רואים שהמן הופך את המקרה לשיטה? לא תגידו, תחשבו. יפה. מה זה פלפול או הגורל? מה שיצא, בוא לפלפול. מקרה, בוא ניקח את המקרה ונגיד, הנה זה הסיפור, מה קרה? אתם יכולים, הגורל רצה, קוראים לזה היום. רצה הגורל, מישהו יכול להביא את המשפט הזה? רצה הגורל? שזה גורל, שמגלגל, מה זה רצה הגורל? רצה הגורל. הפשט הוא, שזה מקרה. אי אפשר להגיד, במקום להגיד מקרה, אז הוא רצה, מה תגיד, רצה המקרה? יכול אפשר להגיד, רצה המקרה. אז יש פטנט, רצה הגורל. נכון? רצה הגורל. אבל באמת, בעומק העניינים, רצה הגורל זה דו משמעי, נכון? כי אפשר להסתכל על הגורל כמקרה, רצה המקרה, אבל אפשר להסתכל על הגורל מה? כהשגחה. כתוב, בחק יוטל גורל, משפטו מהשם, איך הפסוק בדיוק? בחק יוטל גורל, באמת השם משפטו, פחות או יותר. עושה את הפסוק בדיוק. אתם יודעים שמורה מראש הישיבה, מה מראש הישיבה? שלפעמים כשיש ספק שקול, הוא רוצה, אז הוא מפיל גורל. אבל מה? לפני הגורל, מה הוא עושה? הוא יתפלל. שלוש פעמים הגורל. הגורל שלוש פעמים. אפליך לפני כן הוא יתפלל. ואז יתפלל לגורל. זה לא גורל במקום הקשר עם גורל. בדיוק הפוך. הגורל הוא קשר עם גורל. בדיוק הפוך. הרי אפשר להסתכל על המקרה ולומר, זה חציצה, זה גורל. אפשר להסתכל בדיוק הפוך. רצה הגורל, במובן העמוק של המושג הזה. נכון? מה זה פורים? זה כל השאלה מה זה פורים. האם פורים זה גורלות במובן האמני, או פורים זה גורלות במובן הישראלי? ראיתי לו גורלות, לאיפה מה נותנים? ראיתי לו גורלות, איפה חלקים של הארץ? נותנים גורלות לחפש את מי שמעל בחרם? מה, נדידתו? ראיתי לו גורלות. לא. ואז מה זה גורל? גורל זה כאילו מקרי? או גורל אומר הפוך, אני משתמש במקרה בשביל לחבר, בשביל לזהות את הקשר. אז זה אכן, ויקראו לימים האלה, קראו לימים האלה פורים על שם הפור. מה זה קראו? קראו לימים פורים על שם הפור. אחד ידע לך, אותו פור, אותו פור שהאמן תרגם אותו למקרה, אנחנו קוראים אותו. זה לא מקרה, זה קריאה. וזה המשמעות של מקרא מגילה. מקרא מגילה זה לבוא ולומר, אנחנו קוראים את המגילה, זה לא סתם אירוע, זה לא סתם סיפור פוליטיקה, זה לא תחכי חצר ו... ברוך אתה השם, אלוקינו מלך עולם, אשר קידשנו, זה על מקרא מגילה. זה המשמעות לקרוא את המגילה. לקרוא את המגילה היינו, לחבר את המקרה לקריאה. לחבר בין הנקרא לקורא. זה כל עניין של המגילה. לקרוא את שם השם עליה, להבין את הקשר הפנימי הזה, זה לא קורה סתם. שלנקרא יש קורא. שאם נקרא בשם, חפץ והמלך. בכל הסיפור שדיברנו עד עכשיו. הילד דן עדידנו, הרב ותרבנו, הגב ותגמתנו. יש קשר בין העולמות. זה לא, לא מקרה, לכן פורים. אז לכן אפשר להגיד רצה הגורל, בכוונה הגורל. רצה הגורל, העליון. הרי גורל, רצה הגורל, הוא רצה, אז אם הוא רצה, אז אם יש פה משהו מכוון. נכון? ומה החידוש? שלמרות שהוא גורל, הוא רצה. אתה יכול לומר שלפי המן בעצם היה גורל פור, אחד, וזהו, זה המקרה, זה הגורל.
יכול להיות, כן, אני לא יודע, אני חושב שאפילו הרב מדבר על זה, אבא. שתי הגורל כפול, תחתון. יש אותו מקרה, אבל יש את הגורל האלוקי. כן, שזה הפנימיות של הגורל, מה? מה אומרת שהוא הטיל פור על חודשים ופור על... פור על השנים, חדשים וחד על חודשים, כן. עכשיו, מה נשאר לנו לפרוע את החוב? תקעי סלטח, יפה. תקעי סלטח, נכון? פה, תקעי סלטח, שזה פעולה אקטיבית של אסתר, יש פה רמז ראשון למהלך של אסתר אחר כך שהולך להתפתח. ותקרא אסתר לאנסח, מסריסי המלך, אשר ימיד לפניה, ותצווהו אל מרדכי, נכון? עכשיו שימו לב, שאתך זה לא נערות המלכה. יש נערות המלכה, נכון? ויגידו לה, נערותיה, וזה, בהתחלה, ותשלח להלביש, את מרדכי ולא קיבל, איך היא שלחה על ידי מי? מה כתוב שם? תשלח להלביש את מרדכי, כן, נערות אסתר, אבל לפני כן, ותבונה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה, תכרחה למלכה מאוד, ותשלח בגדים, להדביש מרדכי, וסגים הרב לא קיבל. משמע שזה נערות אסתר וסריסיה, אולי סריסיה, אולי נערותיה, מי הביא את הבגדים, נכון? ולא קיבל. אבל אחר כך, ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך, לא מסריסיה, מסריסי המלך אשר העמיד לפניה. אופה, זה משהו אחר. זה משהו סריס של המלך, אחד מהמשרתים הגדולים של המלך, שנותן לה מתנה, זה נדוניה, נדוניה, זה שלך. הוא, מה? כן. עוד סון ברזל, אני לא יודע. אם הזמן לא מזדקן. אז הוא אומר, זה, כן, זה מלוג לפי זה. זה שלך. מה זה בא לומר? זה מתנה מהמלך למלכה, מישהו ששייך למלך ועכשיו הוא עובר למלכה. במילים אחרות, זה סוג של קשר מיוחד בין מלך למלכה. כאילו המלך רומז לה, אם אנחנו נצטרך פעם איזה סריס בינינו, יש דרך. התח גם, התח כאילו נחתך עם מקום אחד, עבר למקום אחר. הוא כאילו שייך למקום אחד, אבל הוא באמת עכשיו נמצא במקום אחר. יש מה שחזל דרשו אחד, אנחנו בגדולתו, יש דניאל, הכל פנים, ופה יש רמז גדול. בעצם מה שמחבר ונסתר למרדכי זה דווקא הסריס הזה. ויש פה את הרמז הזה שיש שלפעמים בעיתות מרחק בין המלך למלכה, יש סריס מיוחד, שר או משרת מיוחד, שהוא יכול לחבר מחדש. וזה הרמז למרדכי, הצדיקים האלה, שהם בעצם צדיקי ישראל כאשר נוצר פער. אז הגמרא אומרת שבכל דור ודור יש שתל צדיקים שירוממו את הדור. בעצם יקרבו אותו אל בורא עולם. הוא שתל אותם, זה כאילו שייכים אליו. הוא שתל אותם בדור הזה עם המלכה כדי לחבר אותה למלך אם יהיה פער גדול גדול. אז זה מתחיל מהנקודה הזאת, ופה מתחיל הסיפור. זה שיש בכלל סריס, סריסי המלך שמיד לפניה. והרמז הוא למרדכי עצמו, שהוא שייך לסריסי המלך שמיד לפניה. ועם זה נוצר הקשר, ואז מרדכי מספר לה את כל הסיפור, מה זה ועל מה זה, ותלכי ותחזרי, ואיך נעשה כדי לחבר מחדש למלך. אנחנו עכשיו יודעים, זאת אומרת, היה השליח שבעצם עוזר לחבר מחדש בין המלך למלכה, זה מתחיל מהניצוץ הזה של הסריס הזה. באיזשהו מקום, קודם כל הוא שומר בשער המלך, אבל הרמז הוא שהוא זה שמתווך מרדכי לאסתר, ובפנימיות הוא מתווך מלך למלכה. מחבר אותם מחדש. ומרדכי עצמו, צדיקי ישראל עצמם, הם סוג של סריסי המלך, אשר העמיד לפניה לפני כנסת ישראל. וזה מה שמאפשר את החיבור מחדש בין מלך למלכה, או אם תרצו, בין המקרה לקורא. אז יש פה בעצם מהלך כפול, מהלך שאנחנו קוראים, מהלך שאנחנו נקראים. קראו לימים אלה פורים, זה כבר מהלך שאנחנו קוראים לימים אלה פורים על שם הפור, שאנחנו קוראים פורים, ואנחנו מתכוונים. כל ההשגחה העליונה, אגב, מעגל שהתגלגל פה ונהפוך, אנחנו בעצם קוראים לו בשם, אנחנו בעצם אומרים, הנה, זה מעשה אלוהים. למרות שיש לנו חלק מאוד מחר, עכשיו, למה צריך מקרה? למה יש הווה מינה למקרה? תשובה, כדי לתת מרחב למעשה האנושי. אם אין לך הווה מינה למקרה, אין מרחב, הכל קורה, מה תעשה? ברגע שיש אופציה למקרה, פה בדיוק כל המרחב האנושי לפעול. לקרוא ולפעול, אלא מה? המלך לוקח את זה ומנתק את זה. וישראל לוקח את זה ומחבר את זה. הוא אומר, המקרה הוא נועד לחיבור, לא נועד לניתוק. אז ברגע שנוצר החיבור, נהפוך, וכל המערכת נפתחת,
אז השמחה הגדולה של פורים, יהי רצון, שנזכה להיקרא ולקרוא. ובמקום להתקרר במקרה, אלא לשמוח, שמחת פורים. לכן יהי רצון, אמרנו...